שיר לחנוכה כתבה ריקי זקן. בואו ניפגש, את החושך נגרש. אתה אור קטן, את אור קטן אחר. יחד אנחנו מדליקים באור גדול יותר. אפילו נר דקיק אחד מגרש את החושך, תכף ומיד, ותמיד בשניים, זה יותר נחמד. אז בואו ניפגש, את החושך נגרש. את חודש כסלב נאיר מכל הלב. נאיר עם ברכה, כל דרך חשוכה. נאיר בשיר וצחוק, כי חנוכה הוא חג מתוק. אור כתבה ריקי זקן. יש אור של יום מיוחד, יש אור של חג. יש אור גדול מנר קטן, מילים יוצאות לאור וקוראים אותן. יש אור על רעיון, יש אור כאשר מוצאים פתרון. יש אור זריחה רעננה, יש את אור הלבנה. ויש את האור שלך זורח סביב ראשך. כל ימות השנה יש אור בחיוך שלך, אור בריקוד שלך. יש אור זורח סביב ראשך. יש את אור השמחה. סופגניה מתוקה לחנוכה, כתבה ריקי זקן. אצלנו במטבח היום שמח כל כך, שמן במחבת מוכן, הבצק תפח מזמן. לשנו הבצק רידדנו, עיגולים קטנים עיגלנו. שמן במחבת מוכן, זהירות, השמן חם. עיגול ועוד עיגול נכניס לשם. והנה הסופגניה
מריחה ומתוקה לכבוד חג החנוכה. אצלנו במטבח היום שמח, השמן במחבת רותח, סופגניות מתגן, ולשכננו גם ניתן. אנו ערוכים, בחנוכיה נרות עומדים, להדליק כולנו מוכנים. הסביבון, כתבה ריקי זקן. נס קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו סוב, חנוכה בא לו טוב. גדול קורא הסביבון בקול, שמונה ימים נופל וקם, כלל לא נרדם. היה קורא הסביבון בימים ההם, בזמן הזה שר, מסתובב עם חם עם קר. פה קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו, סוב, חנוכה שמח לו וטוב. נס גדול היה פה קורא הסביבון, היום נדליק נר ראשון. חנוכה בא, כתבה ריקי זקן. חג שמח, חנוכה בא להיות אורח, והוא מביא חנוכיה ונרות צבעוניים. חנוכה בא להתארח שמונה ימים. חנוכה בא להיות אורח, ויש לו ריח של סופגניה עם ריבה אדומה ולביבה מתפוח אדמה. יש לחנוכה ריח של אבקת סוכר, חנוכה הגיע ואושר. מסובב סביבון בחדר, נס גדול היה פה, לכולנו מספר. חג שמח, חנוכה בא להיות אורח. ובכיסיו סביבונים ומטבעות זהב, לחלק בלב רחב. חנוכה בא לשמח, חנוכה בא להיות אורח. כמה נרות יש בחנוכיה? כתבה ריקי זקן. כמה נרות יש בחנוכיה? ארבע ועוד ארבע ועוד שמש אחד לגובה. ארבע ועוד ארבע זה קל, ועוד שמש אחד מעל. שמונה נרות יתנו אורם, ושמש אחד מורם.
שמונה נרות רוקדים, את חג האור מדליקים שמונה ימים. שמונה נרות יש בחנוכיה, ארבע ועוד ארבע, ועוד שמש אחד לגובה. יחד נאיר את העולם, כתבה ריקי זקן. אתה האור שלי, אני האור שלך, יחד נאיר את העולם בשמחה. ואם יגיע לו רגע חשוך של היסוס, מן רגע כזה של בלבול וחיפוש. אם יגיע רגע של גישוש באפלה, רגע של בעלה. תמצא את אורי, ואני אמצא את אורך. יחד נאיר את העולם בשמחה. אם יגיע רגע של חולשה, תחזק אותי ואני אחזק אותך. אולי עכשיו אין לך חשק שיגיע הסתיו. אולי אצלך הרגע מבולבל ושחור, אז תשמע חביבי, כדאי שתדליק את האור. היום זה אתה, מחר זה אני. בואו נאיר את החושך אחד לשני. ריקוד הסביבון, כתבה ריקי זקן. נר אחד קפץ בראש, רצה להיות ראשון, להאיר את ריקוד הסביבון. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. נרותיי כולם אורים, שמונה נרות, שמונה ימים, את ריקוד הסביבון מאירים. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. כולנו כאן רוקדים גם כן, גם ילד, גם זקן. כולנו מאירים שמחים, לא רוצים לישון, רוקדים את ריקוד הסביבון. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. כל יום גדל אורי וזורח, כל יום שירי לחנוכה יותר שמח. אור לחנוכה, כתבה ריקי זקן.
אור קטן זורח, על עדן חלון מביט אליו ירח. אורי הקט זורח, הצטרף לו הירח, הצטרפונה חבריה, אל אורות חנוכיה. את חג החנוכה כל איש מכיר, את חג החנוכה כל איש מאיר. אורי הקט ואור ירח, וכולנו אור גדול שמח. כולנו אור לחנוכה.